מה הבנת? יש לי נשום עמוק. הגעתי כאן בקצר. מה הבנת? הבנתי. לא הבנתי. אז תסביר, מי רוצה להסביר? תסביר אתה. הבנת? כן, כן, כן. תסביר. התגשש מקרים שונים. שנייה, תסביר אתה, כן. אם אתה אומר שאתה לא יודע, אתה מהצד שלך, זה כאילו... מגדיר. לא, זה כאילו, זה כמו שהוא אמר שאתה מדמיין שאתה כאילו, אתה לא יכול להגיע מזה. אתה צריך להיות שם, באמת לא לדעת, ואז אתה יודע. אתה תחווה את מה... רגע, שנייה, רגע. אתה תחווה את זה מהנקודה הנכונה של הלא יודע, ואתה מעשה תדע. כשאני אהיה שם, אז כשאני אהיה על הר, אני יכול להשקיף כאילו... כשאתה באמת לא תדע, אתה תדע. כשאתה באמת... אתה שואל שאלה, אני הבנתי, בסדר, בסדר. הוא חושב שאלה. רגע, שנייה, כל השאלה שלך עדיין נובעת מהמקום שבו מבדיל בין דבר להיפוכו. אתה אומר, יש הבדל בין דבר להיפוכו, אז אם אני אהיה שם, אז למה שאני אהיה כאן? אבל כשתהיה שם, אז קורא לך שאלה איך אתה יכול להיות כאן. נכון. עוד פעם, אני אסביר את זה עוד פעם. כשאתה לא אלוהים, אז אתה אומר, אם הייתי אלוהים, אז איך יכול להיות שבראתי את העולם? אם הכל היה אחד, איך יכול להיות שבראתי את העולם? אבל כשתהיה אלוהים, לא תהיה לך את השאלה איך יכול להיות שבראתי את העולם. אתה עדיין תברא את העולם, אבל לא תהיה לך את השאלה איך. הבנו את זה? אתה אומר, כשאני אלוהים, אתה אומר, רגע, איך יכול... אתה בן אדם, אתה אומר, אני לא אלוהים. אז אתה חושב, אתה אומר, רגע, אבל אם הייתי אלוהים, אז איך יכול להיות שבראתי את העולם? איך יכול להיות שאלוהים בראת העולם? לא הגיוני, אחר כל הלא טוב, למה הוא בראת העולם? אבל, כי זה נראה לך דבר מפוכו. אבל אם תהיה אלוהים, אז אתה תבין שדבר מפוכו יכול להיות, שאתה גם יכול להיות אלוהים, וגם יכול לברוא את העולם. אתה עכשיו אומר, תראה, אם אני אהיה באחדות, איך אני אעשה פעולות? זה אתה אומר, מתוך מקום של נפרדות, שלא מבין שאחדות ונפרדות זה אחד. אבל כשתהיה באחדות, באמת, אז אתה תוכל... יהיה לא בעיה, אם אני אהיה, אז אני אדע. עוד פעם, עוד פעם. זה לא בעיה, אם אני אהיה... אני יכול כאילו להסתכל, אני יכול כאילו לראות, אני יכול לראה שמורות דבר שתקרא לזה, בסדר? אבל אני לא שם. אז אתה מנסה להגיע לשם. אני מנסה... זה עניין של הבנה, אתה חייב להקשיב. זה לא כאילו זה או להגיע, זה צריך כאילו שיפתח לי הדלת. עניין של הבנה. ככל שאתה מבין, אתה צריך שתיפתח לך הדלת, אבל אתה צריך לפתוח אותה. נכון, ברור. אני לא, זה מדהים, אני מבין ש... לא, בסדר, אז הוא מבין... טוב, טוב, מה ש... בוא... אני חושב שתהיה פה עוד שאלה לעניין הזה. אתה יכול להיות במקום הזה שכאילו לחוות את עצמך, כאילו אתה נעלם? תלוי את מי אתה שואל. אני אסביר לך משהו בפשיטות. לא, לא, הבנתי. אם אני אתן לך עכשיו תשובה... לא, תגיד לדעת. אני מסביר לך. אם אני עכשיו נותן לך תשובה, זה אומר שאני נותן לך אותה מתוך מקום של נפרדות. כאילו, כדי, אתה אומר, האם אתה יכול לחבות? עכשיו, השאלה אם אתה יכול לחבות השכל, זה בעצם להגיד, תקשיב, יש הבדל בין יש שכל אין שכל. אתה אומר, אם אני יכול לחבות את השכל. או שבסעור, אני אבל לא... אם אני מסכים איתך לזה... אני רוצה לחבן. אם בפועל אתה יכול לעשות את זה, או שזה עוד הקדמה למשהו אחר? מה? אני אסביר לך איך עושים את זה, אל תסתבך יותר מדי. בפשיטות, אם אתה רוצה לחבות את השכל, תשתמש בו עד הסוף על מה שאתה רוצה, והוא יחבא מעצמו. אני מסביר לך איך לעשות, קח כל דבר, אבל תכף, לא, אבל נדבר על זה בנפרד. איך אני יכול כאילו, לא, השאלה... אני מסביר לך, אתה לוקח שאלה כלשהי בעולם, ואתה מוצא לך תשובה. אם תמצא לך תשובה, אני אקבע לך השכל. זה כמו איך מוכין כף אחת, כאילו, או כפיים, כאילו, עד אחת, כמו קואן כזה, בסדר? אם תמצא... עכשיו אתה חופר, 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 אתה יודע שאין תשובה, אתה יודע שאין תשובה, אתה מאמץ את המוח, מאמץ, מאמץ, אתה מפוצץ, בסוף קורה איזה משהו. אם תמצא את התשובה... אבל אנשים כאילו 20 שנה יושבים על זה, אני לא מקבל שם 20 שנה. אז תמשיך, תשאר עם השכל. מה זה, אתה מאיים על מישהו? לא רוצה לשבת 20 שנה, אז אל תשב, לא צריך. לא, סתם אני מראה. אם היית אומר, אני מוכן לשבת על זה עד סוף חיי, לנצח נצחים, הייתי מקבל את זה עכשיו. אבל אם אתה אומר, עזוב, 20 שנה זה יותר מדי, טוב, תשאר עם זה 300 שנה. ליד, יכול למחוק אתם ביד אחד. ילך למראה. לא משנה. רגע, רגע, את הבנת את העניין? מה הבנת? לגבי הנושא של איך אתה יכול לפעול מתוך לא לדעת. אתה פשוט פועל, אתה לא יודע מה אתה פועל, אתה לא יודע שאתה פועל. זה לא שאתה יודע שאתה לא יודע, כי אז אתה יודע. זה פשוט נקודה שאתה לא יודע.
אתה בתוך זה, אתה אחד עם זה. ואז אתה פועל מעצמך. את העניין הזה הבנו. רגע, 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 תמתין, היא. תמתין, היא. כן, דברי. אתה עדיין זה כל מסתדר, איך אפשר לפעול מתוך הלא לדעת. אבל זה לא מסתדר לך, כי את עדיין עושה את ההפרדה בין לדעת ללא לדעת. זה מה שאני מסביר. כי לדעת את עושה שיקולים לזה. רגע, רגע. ולא לדעת כלום, אין שיקולים. את לדבר עצמו, כאילו אתה... אני מסביר את זה עוד פעם. אני מסביר את זה עוד פעם. מסביר עוד פעם. את לא מסוגלת להבין מה שאני אומר כבחורה חכמה. יש לך שכל. השכל שלך לא נותן לך שאני אשגע אותך. אני אומר לך דבר לא הגיוני. בגלל שאת כל כך חכמה, אז השכל לא נותן לך שאני אעבוד עלייך. אני אומר דבר לא הגיוני, ואני אומר אותו בצורה הגיונית. אני אומר לך, אתה יודע, שלא תדע, תוכל לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו, אני אומר את זה בצורה הגיונית, אבל את בחורה חכמה, יש לך הרבה שכל, את אומרת, מה זאת אומרת? אבל זה לא הגיוני. השכל שלך לא מאפשר לך להבין אותי. לא הבינה? זה לא הרבה שכל. עכשיו, רגע, רגע, אני עשיתי את זה בהיפוכו. לא, אני בא להסביר עוד פעם. השכל שלך מבדיל בין לחשוב שזה אחד, לבין לחשוב שזה טוב וזה רע. מבדיל, אומר, או שאתה אומר שזה שתיים, או שאתה אומר שזה אחד. או תחליט, או שזה שווה, או שזה לא שווה. עכשיו, והשכל הזה לא מסוגל לתפוס שמישהו מתוך האחד יעשה פעולה של נפרדות. לא מסוגל לתפוס, אין לו דרך. ועכשיו, ואז את אומרת, רגע, אז למה אתה אומר את זה? אז את רוצה, אין לי תשובה. אין לי תשובה לשאלה. זאת אומרת, מהצד שאנחנו אומרים שאחדות זה ההפך של נפרדות, אין לי תשובה לשאלה איך יכול להיות שמתוך אחדות נהיה נפרדות. אין לי תשובה. עכשיו, איך מאחדות נהיה נפרדות? אם הכל אחד, איך זה שיש פה כיסא ופה יש שולחן? רגע, אחדות זה גם אחד. אחדות הכוונה אין הבדלים, כן. לא, אחדות זה אחד? כן. אחד הוא אחד. אחדות זה כמה? לא, זה אחדות יותר גדולה. זה עד כל כך אחדות ש... כן, כן, הבנתי. זה לא אחד. אתה לא תאמין, הבנתי. אז אני מחדש. אז אני מחדש לך שאחדות זה לא רק שאתה מחבר אותם, שזה רק אחד נשאר. זאת אומרת, אחדות הם כמה שאחד, אבל אחד הוא אחד. זה האחדות. אחד הוא אחד? תגיד. כן, אז כמה אחדות זה נשמע לא, זה אחד ואחד. כן, כן. הוא אומר, הוא אומר כזה דבר. הוא צודק, הוא הגיונית, זה נשמע. הוא לא שונה מכל הצורות האחד. בסדר. תתנו לי לענות לו, בבקשה. תקשיב, יש לך נגיד לדוגמה. נגיד שיש לנו צבע שחור, צבע כחול, צבע זה, צבע זה. עכשיו, מה המכנה המשותף שלהם? שכולם צבע, נכון? יש לנו אחדות של כל הצבעים שהם כולם צבע, נכון? אז זה גם צבעים וגם צבע. אבל אם אתה מסתכל על הצבעים האלה, אם אתה עיוור צבעים, אז אם אתה בכלל עיוור, לא עיוור צבעים, אם אתה בכלל עיוור, אז זה בגלל... אני עיוור, הכל לבן יוצא מהלבן. תקשיב עוד פעם. אם אתה עיוור... תקשיב על הצבע. תקשיב, אתה צודק. אם אתה עיוור, אז אתה לא... אז כל הצבעים שאתה רואה אותם, אתה רואה צבע אחד. עכשיו, האם זה נקרא שאתה רואה... אתה לא יודע מה, מי יכול להיות לך שחור? קודם כל, אם אני עיוור, אני לא רואה שום צבע. זה נקרא שאתה רואה צבע אחד. הבנת? למה? לא, אבל אם אתה רואה רק צבע אחד, זה נקרא שאתה לא רואה צבעים, כי אין לך ייחוס. מה שאני בא להגיד, שיש אחדות שבו זה אחד ואתה מאחד אותם, ויש אחדות שבו אתה לא יודע אפילו שיש שניים. יש שם שתי צבעים. אני עושה את העיניים, אני רואה איתם שחרוף. איך? גלים כאלה. אתה רואה גלים כי יש לך את האור מהחד. לא, זה ככה. תקשיב. זה לא נושא השיחה עכשיו, לך לדוקטור, אסביר לך למה אתה רואה גלים. לא, כנראה זה בגלל זה. אני רוצה להסביר עוד פעם. רגע, חברים, אני רוצה להסביר עוד פעם. בשכל אתה לא יכול לתפוס. תקשיב. את יכולה לדמיין שאני שופך לפה צבע שחור ויהיה פה 10 צבעים אחרים? אם אני שופך לפה דלי שחור, יהיה פה דלי שחור. מה פתאום? אתה יודע, שפכתי שחור, נצא כחול, אדום, צהוב. איך נהיה? איך? אבל זה היה שחור. עכשיו, לא רק זה, מה ההפך של שחור? נגיד שיגידו, הוא יגיד, אתה יודע, אם שפכתי לבן, יכול להיות שיצא כל הצבעים, כי בלבן יש את הכל. אבל אם שפכתי לבן, מה לא יכול לצאת? שחור. שפכתי לבן, נהיה שחור? לא יכול להיות שם הדבר נהיה היפוכו. אז בשכל לא נתפס, השכל אומר, אם זה אחד, אז איך נהיה שתיים? אם לפני בריאת העולם הכל היה אחד, לא היה צבעים, לא היה צבעים, לא היה צורות, לא היה זמן, לא היה מקום, לא היה זה, אז איך נהיה? עכשיו, נכון, אין לזה תשובה.
אבל אם אתה מפתח עד הסוף, אתה רואה שאין בכלל הבדל בין הצורה לבין מהותה. שאין הבדל בין אין צבע לבין כל הצבעים. ואז אתה אומר, למרות שזה לא הגיוני, אבל איך זה יכול להיות? אבל זה אין צבע וזה צבעים. אבל אין הבדל. זה לא הגיוני, נכון. תחשבי מה הכי לא הגיוני, אני מתכוון לזה. עכשיו, אבל אתה לא מבדיל בין ה... אתה אומר, הנה, זה צבע תכלת, זה צבע, אבל מצד האמת אין הבדל ביניהם. זה אותו צבע. אתה כאילו גם עיוור וגם רואה. תחשבי שאת הולכת לחנות, אומרים לך איזה צבע את רוצה, ואת יודעת שמחר תתעברי. נגיד, ואת יודעת שלא תראי יותר צבעים. זאת אומרת... דוגמה, נגיד לך מה אתה רוצה, ואומרים לך, זה שחור לבן. זאת אומרת, מה זה משנה איזה צבע? זה בכל מקרה בסוף שחור לבן. מה שאני בעצם בא להגיד, אז יש לך שתי הפרספקטיבות, שאתה מצליח להסתכל על הצבעים, גם בנקודת מבט של צבעים, וגם בנקודת מבט של עיוור, בו זמנית. אם את מצליחה בשכל להבין שאין הבדל בין אחד לנפרדות, אז גם אין שאלה איך יכול להיות שבתוך אחד אני עושה נפרדות. את הנושא הזה הבנו? לא, זה לא במקביל, כי מצד אחד... בו זמנית, אין הבדל, אין את השאלה בכלל איך זה יכול להיות. זה אפילו לא במקביל, אין את השאלה. אין שום שאלה. שאלה זה מקביל. את צודקת, אפילו להגיד שבמקביל זה לא נכון. זה לא נכון. להגיד שזה במקביל זה גם לא נכון. לא, אבל אם... למה להגיד שזה במקביל זה לא נכון? כי במקביל זה אומר שעדיין יש נפרדות. זה אפילו לא במקביל. יש לי שאלה, אני חושב שזה גם קשור לזה. משהו כאילו שחוויתי כרגע, משהו. פתאום קרה לי שלפעמים אתה חושב על משהו, ואתה רואה את עצמך כאילו עושה את זה, ופתאום כאילו משהו כאילו יש מעין. זאת אומרת, פתאום אתה עושה משהו ואתה גם לא חשבת עליו, אתה עשית אותו ישר. כאילו בלי עקבות, בלי כלום, זה כאילו עשייה, עושה ולא יודע איך להסביר לך את זה. זה מעין, זה היה. לא, זה היה בלי שכל. אתה חווה שזה כאילו נוצר מעצמו, כן? כן, כאילו לא, וזה פתאום... איך זה קרה? למה הגעתי לפה? ואז זה היה בזכות זה מה שכבר אמרת. לא, לא, אבל זה היה שנייה אחת שכאילו... השאלה זה כאילו... כאילו שבאת... למה זה לא יכול להיות זה? למה זה לא יכול להיות זה? כי אתה בסוף רוצה שאני אגדיר לך עוד פעם. לא, השאלה... שמעת מה אני צריכה? אתה שואל אם בסוף זה זה. התשובה היא שזה לא זה. השאלה אם אני מתקרב. למה? אתה מתקרב.